כמה נחמד, בא לי לישון, מחובר, איזה בושות, כמה יצא? יקר פה מאוד. לא שתה ולא מעשנת ומבריזה מטברנות, סך הכל בחורה זורמת נוחה ולא עושה סצנות, סך איתור בכולם ידעו בשמחות עושות לי מיגרנות, מה תחוף לי לצאת? אווירה של קונצרט. אין לי כוח להסביר לך מה איתי ומה אני צריכה, בא לי להוריד את המסכה, הכל דבש, די עם הפלש, די. היי אהובה